מחכים שהיום הרב אמר שזה לכתחילה הריבר. מה זה לכתחילה הריבר? שאדם על פעם חושב, מה, אני לא שייך לזה, לא בשבילי, אני אדם פשוט, ואני... אז זה לכתחילה הריבר גם כן. אין כזה דבר אני פשוט. כל יהודי יש לנשמה, כל יהודי חלק רכה ממעל, וכל יהודי לעשות הכל, אין גבול. תוכלת להחליט ולרצות, זהו. אדם רוצה, יש את זה שמיה, שמיה הם עוזרים, אבו לתאר, מסיינו יסוי. אדם צריך לעשות מאמץ, צריך להחליט, אני עושה את זה. לא, לקשאף נשנה, כמו שהרב אומר, בשיחה של צו. אתה שיהיה זקן. אין כזה דבר. אין כזה דבר. כל יום שעובר, זה הווי דשיין חוזרת. לא תסמוך המחר, צריך לנצל כל רגע היום. אין מחר, יש היום. היום אם בקויל תשמועי. היום. יש וורד גם בעל שייך, וידעת היום משהו עשר לבך, הוא אומר משהו מאוד יפה. זה כתוב גם בשאר ספרים, היום בקויל תשמועי. אדם אומר, נו, מה עכשיו אני לא יכול לזה לעשות, לזה לעשות. אז קושב לי, כי לי זה מאוד כולל. לא תחשוב על מחר, היום. כל יום צריך להחליט מחדש. היום אני מחליט לעשות מאמץ, להיות בשמחה, היום אני אעשה מאמץ ללמוד, היום אני שומר על הפה, היום אני שומר על העיניים, היום, מחר, עוד פעם נחליט, עוד פעם, עוד פעם, כל יום זה יום חדש. זה באמת יום חדש, כל יום זה עניין חדש, דיברנו, כל יום זה עניין חדש. אז היום וכל יום תשמעי, אם יהיה, לא לקחת כל החיים, נו, מהיים ועולה? לא, היום, מחר, מחר, מחרתיים, מחרתיים, לא תחשוב על מחר. רק היום. זה, לכתחיל הריבר, הרי בכל פעם דיבר על זה, מה זה כתחיל? זה כוח הסכנות מים, זה לא הניגן, יש ניגן לכתחיל הריבר. זה לא הניגן, זה הכוחות, ניגן, מאוד יופי, אבל פיין. אבל יש כוחות, הרי מה הם נותנים כוחות? מזול לגויבר, הרי במרש, אז זה נותן כוח, נותן כוח. שאנחנו יכולים להתגבר על דברים שתושבני שלא, וכן, שאלה.